לצלוח את הסופה, פרק 3. לפני שאני מתחיל, אני מאוד מאוד רוצה להזכיר שיש כאן דרך מסוימת. אנחנו כמו בונים שביל שמצליח לחלוף ולעבור בין כל הרוחות הנושבות, שביל בטוח, שביל שאפשר לצעוד בו, ועם הזמן פחות להיפגע בו, ולאחר מכן כבר ללמוד כיצד לנוע בפנים. זאת מיומנות חדשה. אנחנו לא התכוננו לזה. אנחנו לא ידענו שזה יבוא. וגם כשחשבנו שאולי יום אחד יקרה משהו, הזזנו את זה הצידה. למה לחשוב שיקרה איזשהו שינוי עולמי גדול ושיכניס אותנו לחרדה יומיומית מבוקר עד ערב? זה תרחישי אימה, זה רק בסרטים. אז אנחנו בתוך הסרט עכשיו. ואנחנו הגיבורים של הסרט. אז בואו נעשה את הסרט הזה טוב. ובשביל שהסרט הזה יהיה טוב, כרגע מה שאני מבקש זה התמסרות יומיומית. לצפות בווידאו 12 המשפטים, 12 השאלות והתפילה היומית. קבוע, ריטואל קבוע, אם אפשר, אחד אחרי השני. קבוע. לא תמיד חייבים להבין את זה. עיקר המשבר לא נמצא אצלנו במוח השמאלי החושב. היגיון לא תמיד עוזר. זה כמו שאתם מכירים את הסופה שנמצאת שם, רוב הדברים לחלוטין לא הגיוניים, ולא משנה כמה שמנסים להכניס להם היגיון, הם עדיין נשארים מוטרפים. אז זה בסדר לא לגמרי להבין מה אנחנו עושים פה, לא לגמרי להבין כיצד זה פועל, זה בסדר להניח, פשוט לנוע, לתת אמון במסע הזה שעוברים פה יחד האנשים, לצלוח את הסופה. ועכשיו אנחנו נכנסים לפרק השלישי, שהוא אחרון בחלק הראשון. החלק הראשון שאומר, אנחנו בסופה נתנהג בהתאם. שזה בכלל אומנות הסופה. ואת אומנות הסופה יכול ללמוד רק מי שנכנס לסופה. אמרתי קודם, לא מתכוננים לזה, לא מתאמנים לזה. אולי עכשיו, אחרי שהעולם חווה את הסופה, אנשים ילמדו לקחים מסוימים, ותתרחש איזושהי למידה וידע חדש, אבל לומדים על הסופה באמת בתוך הסופה, בתוך החוויה, כי אין ברירה, כי אין דרך אחרת. וזאת אומנות שאנחנו לומדים פה. כרגע, ממש ברגע זה, כשבחוץ יש סופה, אנחנו פה בחדר כושר של הנפש. והפרק השלישי של החלק הראשון, לחשוב על הצטיידות רגשית, התכוננות לתקופה סוערת. גם בעוד שבוע תהיה פה סופה, גם בעוד שבועיים תהיה פה סופה. ייתכן שגם בעוד חודש, חודשיים, 3. ואני יודע שזה אולי מצער, אבל מי חשב על זה כשהתחילה הסופה? מי חשב שזה יימשך כל כך הרבה זמן? אין לנו הרבה ודאות לגבי מה שקורה בחיים. אנחנו חושבים שיש לנו ודאות. אנחנו חושבים שיש לנו שליטה. אבל זה לא מדויק. אנחנו נמצאים באשליה כזאת, ואנחנו אפילו משקיעים המון אנרגיה בלתחזק את האשליה של השליטה. אבל הנה לנו הוכחה. אנחנו הרבה פחות בשליטה, ואנחנו הרבה פחות בוודאות. ופה אנחנו רוצים להצטייד לאור המצב הזה. יש יופי של דברים שאפשר לעשות בתוך אי-ודאות. יש יופי של דברים שאפשר לעשות בתוך סופה. יש. אבל צריך ללמוד את המיומנות הזאת. וקודם כל, זאת מיומנות של לתת לאי-ודאות להתקיים. כפי שאמרתי כבר בפרק קודם, אנחנו עוד נדבר על אי-ודאות. אבל אנחנו כבר מתכוננים אליה עכשיו. אני כבר רוצה להגיד שאי-ודאות, כשמשחקים איתה נכון, היא מקום שיכול להפיק לנו תועלת וצמיחה וריפוי שלא היינו יכולים לקבל באזורי ודאות. אי-ודאות מחברת אותנו אל הדמיון, אל התשוקה, אל האהבה, אל האינטואיציה. זה שייך לאותו מרחב. אז כשאנחנו עכשיו פה בפרק 3,
רוצים להצטייד רגשית ולהתכונן להמשך התקופה הסוערת, אנחנו רוצים להמשיך להתבונן באי-ודאות, לא מתוך עמדה של חסר, אי-ודאות, חסר ודאות, אלא מתוך עמדה של יש. אי-ודאות כמקום להיות בו. אי-ודאות כמרחב של הרפתקה. אי-ודאות כמקום של הזדמנות. אי-ודאות כמקום שאומר, כל ההרגלים הקודמים לא מתאימים, אולי עכשיו אפשר לעשות משהו אחר. זו ההצטיידות הרגשית שלנו. אנחנו מתכוננים לדבר האמיתי, למרות שהוא כבר החל. אחת הבעיות שהיו לנו עם הדבר שהחל, הוא שלא הסתגלנו אליו. ועד היום, רוב העולם נמצא במאבק עם הסופה שהוא יצר בעצמו. עד היום רוב העולם לא יודע לרקוד נכון עם הסופה. ויש מאבקים ראויים, ויש מחאה ראויה, ויש ויכוחים ראויים, וזה בסדר. אבל יש גם סופה בלב. יש גם בני אדם פה, בתוך הסופה. ובני האדם מוכרחים לשמור על ההיגיינה הרגשית שלהם. במיוחד בסופה, כי הסופה מעוררת הרבה חרדה, והחרדה שוחקת, והשחיקה פוגעת בתפקוד בכל הרמות. תפקוד המקצועי, המשפחתי, ההורי, היצירתי, הרוחני, you name it. לכן עלינו לשים לב לעצמנו. ולכן גם אני מקפיד שהעבודה בקבוצה הזאת תהיה לפי סטנדרטים מאוד מאוד קשיחים, כדי שנוכל לעבוד על עצמנו. כדי שנוכל להיות פה בחדר כושר, שעוזר לנו להתחזק אל מול הסופה. אז הצטיידות רגשית אחת, זה להתחיל להיות בדיאלוג עם האי-ודאות, עם המצב החדש הזה. להגיד, טוב, אוקיי, זה מה שיש פה. זה מה שיש פה. יש פה אי-ודאות. ויש פה שינוי גדול. אני הולך להפסיק להיאבק בזה, ואני הולך לשאול את עצמי כיצד אני רוקד עם זה, כיצד אני מתקיים עם זה, כיצד אני נושם בתוך זה. יותר מזה. דווקא מכיוון שאני נמצא בתוך סופה, ודווקא מכיוון שאני זקוק לכל הרזרבות הרגשיות שלי. ברגע זה, זה זמן טוב לשאול, בתוך החלל הזה של אי-ודאות ושל כל הדברים שמטרידים. כאן, עכשיו, מכיוון שכל, או חלק גדול ממה שאנחנו רגילים אליו איננו, זה זמן לשאול, אולי יש כמה וכמה דברים בחיי שהזנחתי אותם, שהיו תקועים, שלא שמתי לב אליהם, שלא יכולתי לטפל בהם, שהייתי עסוק מדי, שהיו לי דברים חשובים יותר לעשות, כי הייתי מאוד מאוד עסוק בשגרה שחשבתי שהיא הוודאות שלי. קרס. אז עכשיו, מכיוון שאנחנו רוצים להצטייד רגשית, זאת אומרת שאנחנו רוצים להתחזק רגשית. עכשיו, במרחב הזה, כשחלק מהדברים שפעם היו שגרת חיינו, שגרת תשומת הלב שלנו אינם, אנחנו יכולים להתחיל למלא את הנפח של חיינו בשאלות על דברים אחרים, שהם חלק מהחיים שלנו, אבל לא טופלו. לא היה לנו פנאי אליהם, ברחנו מהם, הזנחנו אותם. והם שם, הם גם שם עכשיו. הם סוג של משקולות, שבולמים אותנו, שעוצרים אותנו, שמורידים לנו את העמידות הרגשית. אז כחלק מההצטיידות בתוך המרחב החדש הזה, זה לשאול את עצמי, אולי דווקא עכשיו, בבלגן הזה, אני יכול לפגוש איזה שהם פנים שהתחמקתי מהם, ואני יכול להגיד להם שלום, בתוכי ומחוץ לי. במרחב הזה, שכאילו מערבב את כל הקלפים, ושם אותנו במציאות חדשה, אנחנו אולי יכולים
לגשת למשהו בקשר שלנו עם עצמנו. במקומות של הדימוי העצמי שלנו, בהרגלים של מה שאנחנו חושבים על עצמנו, ולבדוק מחדש. זה הזמן. לעשות ביקור בפחדים שלי, לעשות ביקור אצל האמונות שלי, אצל המחשבות, עם מי אני רוצה להיות בקשר ועם לא, עם מי לא, עם מי לא דיברתי הרבה זמן, אולי עכשיו זה הזמן. איזה יצירה תמיד השתוקקתי ליצור, ולא היה לי פנאי לזה. איזה התנסות תמיד רציתי להתנסות, מתוך ההתנסויות שאפשר להתנסות עכשיו, ולא היה לי פנאי לזה. איזה סוג של ביטוי, איזה סוג של אמירה, איזה סוג של מפגש עם החיים, היה שם באיזשהו מקום קטן אצלי, אבל לא היה נראה לי מספיק חשוב. מכיוון שהייתי מאוד עסוק במה שחשבתי שהוא מאוד חשוב. ואולי היום לא בטוח שכל הדברים שחשבתי שהם חשובים מתבררים כחשובים או ככאלה שעוזרים לי בתוך הכאוס הזה. לא, אני צריך כלים חדשים. זה לא עובד לי. הסירה שנהגתי לחתור עליה בנהר החיים עפה, התפרקה. צריך לבנות סירה לגמרי אחרת, מתוך האישיות שלי. ולכן אני ארצה להיכנס פנימה, אל החלומות שלי, אל המשאלות שלי, אל התשוקות הנסתרות שלי, אל האמת שלי. זו שלא היה לי פנאי אליה, זו שאולי דחיתי אותה על הסף בביקורת, כי חשבתי שאני עושה דברים מאוד חשובים ומשמעותיים. הייתי במרדף החיים. ובכן, עכשיו אני לא במרדף החיים, עכשיו החיים רודפים אחריי. ואני רוצה מהר להסתגל. אז איזה כלים יש בנפש שלי שלא חשבתי שהם כל כך חשובים? מיומנויות, שלא יחסתי להם הרבה חשיבות. אולי עכשיו הם דווקא יותר משמעותיות. למשל, איזה איכות חיים יש לי כשאני עם עצמי? איזה הנאה יש לי עם עצמי? האם אני יודע לנוח ולהירגע עם עצמי? מה קורה עם התקשורת שלי, עם חברים שלי, עם המשפחה שלי, עם הילדים שלי? האם אני יכול לרגע לרענן את ההרגלים ההוריים שלי? אולי זה זמן למשהו חדש. אולי הילדים שלי זקוקים ממני להורות קצת אחרת לאור התקופה. האם אני רואה אותם? האם אני מסוגל להיות באמפתיה למה שעובר עליהם ולאיך שהם צריכים להסתגל לעולם המוזר הזה שהבאנו עליהם? זה זמן לשאול את השאלות האלה. וככל שאני שואל את השאלות האלה, אני פחות עסוק בדרמה הממכרת והמקבצת של הסופה. אני לומד לחיות בתוך הסופה. כפי שאמרתי קודם, כדי ללמוד לחיות בתוך סופה, עליך להסכים עם העובדה שאתה בתוך סופה. כדי ללמוד לשרוד את הג'ונגל, עליך לדעת שאתה בתוך הג'ונגל. ומתישהו, אתה מפסיק להתנגד לזה. אתה מפסיק להתלונן, למרות שהמצב מחורבן ויש על מה להתלונן. אתה מפסיק לקטר, אתה מפסיק לנסות בכוח להחזיר את מה שהיה. אתה שואל את עצמך, איך אני משחק פה? איך אני משחק פה את המשחק החדש? ואני מסתכל סביב, היחסים ביני ובין עצמי, הביטוי שלי, היצירה שלי, ההורות שלי, הקשר שלי עם בן או בת הזוג, האופן שאני פונה לאנשים, האופן שבו אני עובד. זה הזמן להצטיידות רגשית. זה הזמן להסתכל איך אני מחדש את החיים שלי, איך אני לוקח דברים שלא היה לי פנאי לקחת קודם, ואני מזין את עצמי ביותר ויותר דברים שהם לאו דווקא הדברים ששרתו איתי קודם. כי מה ששרת אותי קודם, חלק מהדברים כבר לא רלוונטי. העולם משתנה, אני צריך להשתנות יחד איתו. זה כנראה המסר העיקרי של לצלוח את הסופה. העולם משתנה ואני אשתנה יחד איתו עד שאני אגיע לאיזושהי הרמוניה. ודרך ההרמוניה הזאת אני אוכל להשפיע על העולם
דרך השינוי הזה למקום טוב יותר, ובשביל זה אנחנו פה. החלק הבא של הקורס, חלק 2, נמשיך לנוע רק לאט יותר ובדרכים חדשות. מה שדיברתי בפרק הזה בהחלט מכין אותנו להמשך. 12 המשפטים, 12 השאלות, לענות עליהם מהר, תפילה היומית ושיתוף אישי בקבוצה. יום טוב.